שלום לכולם, הרבה אנשים שאלו אותי מה הטקסטורה שיש לי במיינקראפט, כמו שאתם רואים את השמש או את הירח וגם את הבלוקים והכל. קיצר, אני אשלח לכם בתיאור של הסרטון את הקישור להורדה של הטקסטורה. באמת זו טקסטורה שאני משתמש בה הרבה, טקסטורה מאוד טובה ויפה, אני אוהב אותה. אני אשלח לכם, הנה זה הטקסטורה הזו, זה זאת. אז אני אשלח לכם את הטקסטורה, אתם יכולים להוריד אותה, לשחק איתה, היא מאוד יפה. גם יש לי מיקרופון חדש, ואני יודע שהרבה זמן לא העליתי סרטונים. אני אנסה לעלות הרבה בזמן הקרוב, פשוט אני הייתי קצת עסוק, אז זהו, אז נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.